שלום לכל החוגגים, חג שמח. אתם מאזינים לרדיו בן גוריון. לי קוראים אורי, אני אהיה עמכם בשעה הקרובה. כאן רדיו בן גוריון עם הסדרניות משה ושחף המציגות את משדר חנוכה. העורך גיא אריה, המפיקות רונה וולף, בר דניאלי ואור אייל, כתבים שני קוממי, איתי צעיר הרים ואורי שילה, טכנאים יונתן ירון ומאיה סופר, עורך מוזיקלי גיל ברלב. לפתיחה ולחימום האווירה נשמיע לכם כעת שירי חנוכה משמחים לכבוד החג. הלו נפצח בשירי החנוכה שהכינו לנו נוגה ליפה, לי שרייבר ונעמה רפואה. מי בחג לא אוהב להסתובב סביבונים? הנה שיר בשביל הסביבונים. סביבון סוף סוף סוף, חנוכה הוא חג טוב, חנוכה הוא חג טוב, סביבון סוף סוף סוף. כולם אוהבים סופגניות, אז הנה שיר לסופגניות. נהיה חמה ומתוקה, סופגניה לחג החנוכה. חנוכיה וסופגניה, איפה אני אמצא? בחנות חנוכה, יש שם כל מה שאתה צריך. איפה זה? רק בגבעת שמואל. יופי, תודה, אני הולך, ביי. איזה כיף, יש לי חנות קרובה לבית שבה יש הכל לחנוכה, כדאי לכם גם. ושכחתי להגיד. סתובב אמא, מה עושים בחג החנוכה? הולכים למוזיאונים ואתרים לימודיים. אוף, שעמום. אולי נלך לחנוכף? היי, הנה המדריכה שלי לנוער. החנוכף אמא של נעמה הוא להנאת הילדים. טוב, נו, השתכנעתי. אבל גם אני רוצה לעשות טיפה דברים, ברור? ברור שכן. ויהיו גם סופגניות. נה חנוכף, הנה הנוער. אני גיל, והשיר הראשון שישמע הוא דיינמו חנוכה. זה שיר שבחרתי בו בגלל שהוא מייצג שחג חנוכה לא נחגג רק בישראל אלא בכל העולם. I'll tell a tale, yeah. Of Maccabees in Israel, yeah. When the Greeks tried to sail, yeah. But it was all to no avail, yeah. The war went on and on and on until the mighty Greeks were gone, yeah. I put my lockers in the air sometimes, saying hey, oh, spin the dreidel. וכעת נעבור לתוכנית הרעיון עם המורה חן עטרי מבית ספר בן גוריון. בוקר טוב לכל המאזינים, כאן עמית ונוגה, ונמצאת איתנו המורה חן עטרי, ואנו הולכים לראיין אותה לגבי חג החנוכה. חן, בוקר טוב, מה נשמע? בוקר טוב, בסדר, מה שלומכם? חג שמח. תודה רבה. כיף להיות כאן, כיף להתארח. זה כבוד גדול להיות כאן. מה האוכל האהוב עלייך בחנוכה? מדוע? טוב, הרבה. אז קודם כל המתוקים והמתוגנים, שזה הסופגניות, והלביבות שהן לא מתוקות אבל הן מתוגנות. וכמובן שיחד עם זה תמיד מתלווים עוד מלא עוגיות, אז בערך כל העוגיות שהן מתלוות. גם אצלנו, כן. וגם בסופגניה, אולי מה המילוי האהוב עלייך? עד השנה חשבתי שריבה, השנה גיליתי את השוקולד הווניל, אז התאהבתי בו, כן. ממש טעים. כן. מה את מתכוונת לעשות בחופשת החנוכה? אני הולכת לבלות באילת, ולכל הישראלים שיורדים לאילת אנחנו ניפגש שם ונהנה ביחד. כן. האם את מתכננת אולי משהו לקראת חנוכה לכיתה שלך או למועצת תלמידים שאת נמצאת שם גם? כן, מועצת תלמידים הולכת לארגן פעילות, והאמת היא שהיא די הפתעה לכיתה, אז אני לא יכולה לגלות, אבל פעילות ממש מגניבה, ואני אמליץ עליה גם למועצת תלמידים של שאר הכיתות. אנו נעבור כעת לראיון של סניר ונועם, היא המורה בבית פרדס. בוקר טוב לכם, תלמידיי האהובים. מה המאכל האהוב עלייך בחנוכה? אני אוהבת לביבות, אני אוהבת סופגניות. בגדול אני אוהבת די הכל. האם לדעתך זה טוב שקיצרו את החופשה? טוב ולא טוב, כל אחד רוצה חופש, אין ספק. אבל גם מה שטוב זה שלפחות אנחנו ככה, יצא לנו יותר ללמוד על חג חנוכה, להעמיק בנושא. מה את הולכת לעשות בחופשת החנוכה? בחופשת החנוכה אני לוקחת את ילדיי הקטנים להצגות, לרינת ויובל המבולבל, למותק של פסטיגל. ועכשיו נעבור לכתבנו בשטח, איתי מגבעת שמואל, בית ספר בן גוריון. בשעה 10 נשמעה אזעקה בגבעת שמואל, כנראה שמדובר בתרגיל. האזעקה נשמעה חלש בבית ספר בן גוריון וגרמה לפאניקה גדולה בקרב התלמידים. למזלנו, מדובר בתרגיל בבית החולים תל השומר,
בחזרה אליכם נוגה ועמית. ועכשיו נעבור לכתבנו מהשטח, אורי, שנמצא איתנו ברחבת אילן 8 גבעת שמואל. אנו מקבלים מידע על שרפה שפרצה בבניין בין כ8 קומות. החשש לנפגעים איננו. כנראה כתוצאה מזריקה של גפרור או סיגריה. כוחות הכיבוי כנראה בדרך. מקורות המשטרה נמסר שאין להגיע למקום, מחשש שהשריפה תתפשט ברחבי האזור. בחזרה אליכם נוגה ועמית. אנו נסיים כאן את התוכנית. תודה לכל העוזרים בהפקת התוכנית. תודה לסטיר ולנועם וראלי. תודה לעידו, איתן ויועד, עיר פרסומת. תודה לשלומי להילה, הטכנאים. תודה ללי, נוגה ונעמה עם שירי החנוכה. אנו רוצות להודות לכולם. לעורך שלנו גיא אריאל, למפיקות רונה וולף ובר דניאלי, לכתבים איתי צעיררים ואורי שילד, טכנאים יונתן ירון ומאיה סופר, עורך מוזיקלי גיל ברלב, ולשחקניות שלנו אוריאל ושני קוממי ליה אלוני ארגמן. ולסיום, רצינו לשאול אותך מהו השיר האהוב עלייך לחנוכה? השיר הוא ימי החנוכה, שבפזמון שלו זה על הניסים ועל הנפלאות אשר חוללו המכבים. זה שיר שאני מאוד אוהבת לשמוע ואני מאוד אוהבת גם לרקוד אותו.